כן, גם בצה"ל זה לא מפתיע, יש אלפים מדי שנה שמנסים להיגמל מעישון, ויש נגן אחד שהפך למנטור של הקצינים הבכירים, החיילים בכלל, אחרי שהצליח לגרום לרבים מהם להפסיק לעשן. שמו הוא רב נגד איתן המויאל. שלום. ערב טוב רפי, מה שלומך? אני סטנדרטי. איך אתה? אני מצוין, גם כן, אני נמצא קצת באופוריה. אוקיי, כמה שנים אתה כבר לא מעשן? אני לא מעשן 14 שנים. שכמה עישנת בשיאך? עישנתי בשיא עד קופסה ביום. עישנתי במשך 12 שנים. ואתה עוד מתגעגע? לא, ממש לא. ההפך. אין מצב שתחטא ברגע של חולשה ותדליק סיגריה? לא יקרה. לא יקרה אף פעם. כמה פגישות כאלה צריך איתך באמת כדי להיגמל? אז תראה, אני מעביר סדנאות לגמילה מעישון, ששם זה 8 מפגשים שבועיים, וייעוצים אישיים, שזה 1 על 1, שזה בין 4 ל-6 מפגשים. מה אגב אחוזי ההצלחה? אחוזי ההצלחה בסדנאות נעים סביב 95% בסיום הסדנה, וקרוב ל-60% במהלך של בין שנה לשנתיים. זאת אומרת, שנה עד שנתיים מאז שהנגמל הפסיק לעשן, אחוזי ההצלחה הם קרוב ל-60%. וכמה זמן אתה באמת נשאר במעקב אחרי הנגמלים שלך? אני נשאר איתם במעקב. כל שנה הם מקבלים ממני טלפון, שאני מתעניין מה קורה, איך אתם מרגישים, האם אתם עדיין מתמידים, וגם עד השנה. אבל תסביר לי את סוד הקסם שלך, לא שחס וחלילה אני מזלזל, אבל מה אתה יודע להסביר שאחרים לא? הדרך? מה הסוד? מה שאני יודע לגבי עצמי, זאת אומרת, שאני מאוד אמפתי לנגמלים שלי. אני מבין, מזדהה עם הבעיה שלהם, אבל מצד שני אני מאוד אמפתי ונותן להם בדרך להגיש להם את החבל ולמשוך אותם החוצה, מתוך הביצה שנמצאים שם. ואיך אתה מתייחס לנגמל שאומר לך, הופס, מעדתי? אז אני אומר, לא נורא, לא קרה כלום. בודקים למה זה קרה, מה הסיבה, ומנסים מחדש. אף פעם לא מתייאשים. והכל בהסברים, זה לא שיש לך איזה טריק או כוחות על-טבעיים, הכל בניסיונות שכנוע. הכל נעשה ברוח טובה. המעשנים מספרים שהתהליך עובר להם בקלי קלות, הם פשוט לא מתענים, הם לא סובלים בתהליך, הם לא מפחדים, לא מפסיקים לעשן מיד בתחילת התהליך, זה שלבים, זה שלב אחרי שלב. קודם כל מפחיתים את כמות העישון, יש הפחתה הדרגתית עד ליום ההפסקה. ביום ההפסקה הם פשוט מפסיקים ומרגישים כאילו לא קרה כלום. במקביל לטיפול שאתה מתאר כאן, אני מבין שאתה ממליץ גם על טיפול תרופתי מלווה. כן, אני ממליץ על טיפול תרופתי. מאיזה סוג? יש מספר תרופות בשוק היום. שתי העיקריות זה צ'אמפיקס והשנייה זה זייבן. אלה שתי התרופות העיקריות, ועוד תחליפי ניקוטין. ואתה מאמין שזה מקל על התהליך? זה מאוד מקל על התהליך. זה מאפשר להם להתרכז בשינוי ההתנהגותי. אוקיי, רב נגד איתן המויאל, תודה רבה כמובן ששוחחת איתנו ושחרור קל. תודה רבה לכם. להתראות. להתראות באמת.